מוביליות חברתית. רצינו לאפשר הזדמנות שווה לכל התלמידות והתלמידים, ושתהיה להם גישה לתחום ההייטק. ישבנו מספר מנכ"לים של חברות הייטק וחשבנו מה אנחנו יכולים לעשות כדי לעזור להנגיש את התחום הטכנולוגי לכל התלמידות והתלמידים בישראל ולא רק לקבוצה מצומצמת. פרויקט סקילס הוא שיתוף פעולה בין משרד החינוך לבין האיגוד הישראלי לתעשיות מתקדמות, IATI. המעורבות של התעשייה בתוכנית הסקילס היא מלאה ומותאמת לעולם של הילדים היום. המטרה הייתה למצוא דרך ללמד מדעי המחשב ותכנות בדרך חווייתית ומהנה שתוציא תלמיד בסוף תהליך סקילס עם יכולות פיתוח כמו בתעשייה. יושבים כאן 1,100 צעירים שמאחורי כל אחד מכם עומדים עוד 350 ילדים ברחבי הארץ, זה דבר מרשים ביותר. הילדים מקבלים כלים שישמשו אותם אחר כך בעתיד, בין אם יבחרו ללכת להייטק או בין אם הם יבחרו ללכת לכיוון של קריירה אחרת. פרויקט סקילס של משרד החינוך הוא למעשה פרויקט שמקדים בשנות אור כל תוכנית אחרת של משרד החינוך שאני מכירה. האליפות הזאת היא מאחדת בין כל המגזרים, ערבים, יהודים, חרדים, חילונים, דתיים, ופה אנחנו באמת רואים את המוחות היצירתיים ביותר במדינת ישראל באים לידי ביטוי. אנחנו שותפים עם תוכנית סקילס למעלה מ5 שנים, עם חברות אחרות מהתעשייה, זו תוכנית שמאפשרת לצעירות ולצעירים לפתח חשיבה טכנולוגית, חשיבה מדעית, מתמטית. אלה כישורים שהם הולכים לנעשים חשובים יותר ויותר על מנת להשתלב ולהיות חלק מהמהפכה הטכנולוגית שהיא רק הולכת ומייצה. מדהים בעיניי לראות שילדים בכיתה ב' או ג' באופן אינטואיטיבי הם עובדים בצורה כזאת, בצוותים, באופן שהם משתפים מידע אחד עם השני. והלמידה היא בצורה חווייתית, בצורה מענה, ממש בצורה משחקית. ואז אנחנו רואים שהם גם מתקלים בקושי, ילדים פשוט הולכים ומשקיעים בזה עוד מאמץ ועוד זמן, על מנת בעצם לפתור את האתגר. תעשיית ההייטק זקוקה למעשה לאנשים בעלי 3 יכולות. יכולת למידה עצמאית, יכולת חשיבה לוגית ושליטה בשפה האנגלית. אני חושב שהאמביציה גם של מערכת החינוך וגם של התעשייה להיכנס לדברים האלה לפני הזמן ולא אחרי הזמן זה דבר שהוא לא רק מבורך אלא ממש הכרחי. אני רוצה לחזק את הידיהם של כל מי שעובד על הכשרת הנוער, הכנסה לתוכנית הלימודים של כישורי המאה ה-21. כדי שישראל לא תישאר מאחור, אנחנו חייבים לקדם דיגיטציה של מערכת החינוך. תוכניות כדוגמת סקילס. אני רואה הלימה מאוד גדולה בין הצלחה בתחרות סקילס לבין עבודה בצ'קפוינט, והייתי שמחה לקחת עובדים שהצליחו היטב בתחרות. הקומבינציה שמאפשרת לילד צעיר שלא יודע מה זה הייטק, לקבל מושג קונקרטי על האופציות ומה אפשר לעשות עם הכלים האלה, דבר חשוב מעין כמוהו שמוריד את הדיון מרמת מילים תיאורטיות לדבר שילד בכיתה ג' יכול להבין ולהתחבר אליו. בסקילס ראינו שאנחנו מגיעים לכמעט 50% השתתפות של בנות בכל הגילאים, וזה לכשלעצמו נתון מדהים. בנות בדרך כלל נמנעות מלגשת לתחרות, וזה פתח את הפתח אחר כך להצטרפות בנות נוספות. השלב הבא הוא עבודה אינסקול, וסקילס מוכנים לזה. התעשייה שותפה מלאה לקידום החינוך הטכנולוגי בגיל הצעיר. אני מאמינה גדולה בשיתוף פעולה בין המגזר הפרטי והמגזר הציבורי. יש לנו את הניסיון והיכולת להצעיד את החינוך בישראל קדימה, להגשים את החזון המשותף. התעשייה רתומה במלואה.